נדבר על המשפחות שיש להם את הסבא וסבתא בבית. מה הסימנים שצריך לראות כדי להבין שיש מצוקה, שהם מנסים אולי לא לשדר אותה, אבל שהיא נמצאת שם? קודם כל מי שצופה בנו עכשיו ולא ביקר את סבא ואת סבתא שלו ואת האנשים המבוגרים, זה המלצה, אחי. תעופו לשם. תקשיבו, בעוד 3 חודשים המלחמה הזאת תיגמר. מי שלא סבל באופן אישי יחזור לשגרת חייו. הבן אדם המבוגר שהשארתם אותו 3 חודשים שם לא יחזור. הוא כבר תהיה לו הידרדרות קוגניטיבית, תחילה של דיכאון, ירידות רפואיות. הדברים האלה לא יחזרו. אנא מכם, הייתם טובים לפני, שינוי התדמית, הבן בעזה, הבעל וכו', לא יכול להיות הסבר לכל, צריך להתגבר על זה, זה הדבר הראשון. דבר שני, אני קורא למשהו שאני, זה כמו לדבר הרבה פעמים לקירות, אני קורא לממסד, אני קורא לארגוני הרווחה. חבר'ה, תחזרו לקורונה, זה הכל, יש לכם את המודל של הקורונה. וגם שהתקשורת צריכה לדבר על זה יותר, זה לא מספיק בתקשורת. אני אמרתי ש... פעם ראשונה שאני שומע, לא נעים לי לתת צלש פה, וחבל שלא שמענו את זה לפני 90 יום. אבל הנושא הזה לא עולה בתקשורת, אבל למה הוא לא עולה בתקשורת שוב? תן לי להבטיח לך שכל עוד אני אמשיך להגיש, הנושא הזה יעלה שוב ושוב, כי יש פה מצוקה שצריך לטפל בה ואסור להזניח אותה, וכמו שאתה אמרת... מה זה ההורים שלנו? זה אנשים יקרים. אתה עוד אמרת, קל להזניח אותה, כי הם